I feel צהריים טובים סטארים שלי, מה שלומכם היום? אני ג'וזף סטאר, נעים מאוד, וברוכים הבאים לעוד סרטון. והיום יש לי משהו מיוחד. היום אני הולך להראות לכם מה שקניתי בהמון, המון, המון כסף לכבוד הטיול קמפינג הראשון שאנחנו עשינו בתור משפחה. והאמת היא, אני מת להראות לכם את הסרטון הזה, ואני מת כבר להגיד לכם, בואו נתחיל. אבל זאת התקלה קטנה, וכל הפתיח שלי נמחק. זה קורה לפעמים, לכן החלטתי לצלם לכם פתיח חדש מאפס במיוחד בשבילכם, ולא סתם פתיח, פתיח שמצולם ביום הולדת שלי. כן, היום יש לי יום הולדת. אמא, תגידי לי מזל טוב. לקחת את כל הקפסולות של הקפה שיש לנו בבית ושמת אותם בתוך הקופסה. ומסיקים צ'וקולדים וגלידות. את יודעת שאף אחד מהם לא מתוק כמוך. יודעת שאת הכי מתוקה בעולם? היום זה גם היום שאנחנו נפגשים איתכם בירושלים. היום הזה פשוט מושלם. אז תוודאו שאתם חלק במשפחה שלנו. ותוודאו שנרשמתם לערוץ. והפעלתם את הפעמון. אז בואו נתחיל! אז קנינו גרילנדות, נורות שאנחנו נתלה באוהל שלנו כדי שיהיה לנו אור. ככה זה נראה. זאת האופציה השנייה. מי שרוצה יכול לקנות באיקאה גרילנדות כאלה פשוטות. זה לא כזה מהיר חזק כמו זה, זה לדים, זה נורית רגילה, זה ייתן לכם אור רומנטי. עוד פנס שקנינו, זה נכון, אני קניתי הרבה פנסים, כנראה כי רציתי שיהיה לנו ממש הרבה אור, כדי שיהיה לנו אפשרות לצלם לכם. מה שטוב בפנס הזה, שזה פנס לתלייה. את רוצה את להדליק? תדליקי. איזה אור זה עושה! אתם רואים? זה משנה מצבים. ראיתם? זה לא יורד. זה יפה ככה? עכשיו תחבי את הנורה ובואי נמשיך! בדרך כלל, כל הדברים שקנינו אותם, קנינו אותם בבקל חגור. הם לא שילמו לנו, זה לא סרטון ממומן, הכל קנינו בכספנו. קופסאות פלסטיק כדי לשים את התבלינים של האוכל שאנחנו הולכים להכין שם. עוד פנס, זה פנס לראש כדי שנוכל להיות פנויים בידיים. אם אבא למשל צריך להכין אוכל, צריך לעשות כל מיני דברים בלילה, והוא רוצה שהידיים שלו יהיו פנויות, הוא עולה 119 שקלים. שם את זה ככה על הראש. יש לי אור? אפשר עכשיו לראות דברים? עשינו מגדל. יואו, אני לא רואה כלום, הסברת אותי. I'm blind! תסגרי את האור, אני לא רואה כלום. תסגרי אותו, הוא חזק מדי, די. די. וואי, אני לא רואה כלום. זהו, אני לא רואה כלום. אני עכשיו עיוור לגמרי. אז קנינו משאבה. במשאבה הזאת אנחנו הולכים להשתמש בעצם כדי לנפח את המזרנים שלנו, כדי שלא נשען ממש על הקרקע ונרגיש את כל האבנים, או כל מיני חרקים ונמלים שיסתובבו לידינו, אנחנו נהיה מוגבעים באיזה 25 סנטימטר. אנחנו לא אוהבים. אנחנו לא אוהבים. וקניתי למאמא מורן ספרי פלפל שחור להגנה עצמית. איזה ריח, מה זה? אני? זה את עשית! זה את עשית! אי אפשר לדעת מה... שקרן! בזמן שהיינו בחנות, אז מאוד מאוד התלהבתי מהלדרמן הזה, ורציתי ממש לקנות אותו, אבל כבר נגמר לנו התקציב, אז החלטתי לוותר על הלדרמן הזה. ממש לקראת הסוף, המוכרים של החנות החליטו להיות ממש ממש נחמדים אלינו, ולפנק אותי לכבוד היום הולדת שלי, ולהביא לי את הלדרמן הזה ללא תשלום. איך הוא אוהב מתנות יום הולדת? מה שג'וזף הוריד מהקנייה, כי היקר הוא קיבל. אז אני ממש שמח. אז זה ממש הפתעה נעימה. אז תודה רבה לכם שפינקתם אותנו, אותי ולדרמן. אוי, זה משהו נחמד. תסתכלו. קנינו בעצם שלושה כיסאות, ככה זה נראה בפנים. והרגליים שלנו. בדיוק. עכשיו נשים על זה את הכיסא. אתם רואים איך אמא יושבת? נכון שזה כיף? אוי, מה קרה לנו לכיסא פה? שנינו נשב. טוב, בואי נפתח עוד. הופה, הופה, הופה. הופעתי. אז גם אני אפתח את הכיסא. בנינו את השלד של הכיסא. עכשיו אנחנו... מה? שלד. שלד. סחור. וסחור במכנסיים עם הכיסא. יכול לשבת לידך? כן. נכון, זה נוח? כן. יפה, יפה, יפה שלי. יפה, יפה, יפה שלי. אולי עכשיו ננפח מזרן? כן. הרעיון שלהם בעצם זה שאנחנו לא נרגיש את כל האבנים ונהיה רחוקים מכל הברחשים והיתושים, ויהיה לנו נעים לישון ונרגיש כמו בית, חמש כוכבים. אוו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 
שלי. כעבור יומיים. כעבור יומיים. Three days later. באמת שאתם רואים, אפשר לנפח את זה גם בידיים, אם התאהבתם הרגל. אפשר לעשות עם זה אחיה עם הדבר הזה. חמו, הולך להיות לנו כיף. כיף! בבית! בקמפינג. לא, גם בבית. לא, בבית אנחנו לא ננפח את זה. למה? יש לנו מזרן לישון עליו בבית. אנחנו לא צריכים לנפח. וואי, זה טוב גם לרגליים, תסתכלי, אני עושה עם הרגליים ככה. את רוצה לישון כבר? אז יש. את רוצה לישון? רגע, אני אציא את הפקק. אוי, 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 שלא יברח לנו. אתם הולכים לנוח? יופי. אז בואו תראו איך זה נראה. אין לנו מקום לזוז פה בכלל. סליחה, ילדים, זה לקמפינג. זה לא לשחק פה משחקים. לילה. עכשיו לא ישנים. לילה. עכשיו לא ישנים. לילה. לא ישני, מיילה, הלכת לישון? אתה הלכת לישון? תעשו לי מקום. אוי, מה קרה? אמא. אמא הביאה לך? אמא. איפה קיבלת מכה? תראי רגע לידי, בואי נגיד להם שלום ככה, אומץ למה שאירו אותנו. אני מתגלגל. את רוצה להתגלגל? טוב, תתגלגלי. אך! נכון זה כיף? נכון את נהנית? עכשיו נזיז את המזרן. אמא, אף פעם לא ראתה את זה. אני הולכת. את הולכת? ביי ביי. So long, partner. הבאנו גם שולחן. נכון. תראו, אנחנו נרכיב אותו ביחד ונראה להם. כן? יש! אם אני אקח את השולחן זה יהיה על הרצפה. נכון. ואנחנו לא רוצים לאכול על הרצפה, נכון? נכון. מה תתרחו על זה? וואה? ואיפה הרגליים? הבאנו שולחן. תראי, אמא. אפשר גם לצייר ציורים אם רוצים, ולהדביק מדבקות, ולהכין סליימים. אז קנינו גם קיריים של גז. אפשר להכין אוכל. תראה מה אני עושה. כן, תראי. זה לא חם, תראה. וואו. וואו. I feel pretty, oh so pretty. וואו. I feel pretty. אני אעשה ככה, תראי. שלום, אמא. שלום, אמא. אתם לא רואים אותי. אז יש לנו אוהל קטן. בעצם באוהל הגדול אנחנו נשען כולנו. אז בואו נראה את האוהל הגדול. את הביג דדי של כל הקמפינג שלנו. וזה האוהל שלנו. הבית שלנו בשטח. כיף. נכון? הנה, אני שולף את זה. וואו, תראי איזה. תראי איזה גובה זה. גודל, אמיתי. זה נראה כמו ענק. נכון, יש פה ירוק. וזה נראה ענק. אז זה ענק הירוק. אז זה אוהל. לשמונה אנשים שאפשר לתופף עליו ולעשות המון רעש וזה הולך להיות אוהל של כולנו אוהל שלי, של אמא, של אמא מורן ושל מיילו ומה שמגניב בו זה שהוא אוהל לפתיחה מהירה זאת אומרת שלא צריכים לבזבז הרבה זמן בשביל לפתוח אותו הלו, שקט, כמה את מתופפת? את עושה לנו פה רעש טוב, היא רוצה לתופף של חברת קולמן, שזו חברה אמריקאית מצוינת לכל מה שקשור לקמפינג. יש עוד קופסה. מה, זה בבושקה? זה לא בבושקה. זה לא בבושקה? זה לא בבושקה. זה טיני-ליין. זה מה? טיני-ליין. מה? טיני-ליין. אמא, מה זה טיני-לייט? מה זה טיני-לייט? טיני-לייט. מה זה טיני-לייט? טיני-לייט. שמישהו יעזור לנו שם בבית, אנחנו מתים לדעת. מה זה טיני לייט? הקופסה זה טיני לייט? הקרטון? מה זה טיני לייט? יש כאן מחיצה ששמים רוצים קצת פרטיות, אז אפשר לחצוץ את האוהל לשניים, ואז יש חלק אחד להורים, ועוד חלק אחד לילדים, וזה אחלה. זה נרחיב. תירשמו לערוץ של אבא. אוי, חיים שלי, נשיקה. ברגע. אוי, זה חיבוק יפה שלי. מה זה? כן חברים, אז הגענו לסוף הסרטון, שנייה לפני שאנחנו יוצאים לקמפינג שלנו. הולך להיות ממש כיף. בחוות האנטילופות. אתה יודע גם שיש בריכה? אנחנו ניקח בגד ים כדי שתוכלי להיכנס. תירשמו לערוץ של אבא. כן! עכשיו אנחנו ניפרד מכם ונגיד לכם ביי ביי, כי אנחנו מתים ללכת לקמפינג ולעשות שם כיף גדול וליהנות.
מהחופש הזה. אנחנו מאוד מאוד מקווים שמיילו יבריא, וסוף סוף נוכל להיות קצת פחות לחוצים ויותר רגועים. מאוד מקווה שאהבתם את הסרטון, אם אהבתם אותו, תנו לנו בלייק. אל תשכחו להגיד לנו מה חשבתם עליו, אם אתם אוהבים את הסרטונים האלה, אם בא לכם שאני אעשה עוד, או אם למשל אתם רוצים להגיד לנו, אם בא לכם שגם אמא תפתח ערוץ יוטיוב, תרשמו לי בתגובות למטה. אל תשכחו לשתף אם אתם רוצים, וכמובן תירשמו לערוץ ותפעילו את ה... פעמון. עד הפעם הבאה, אוהבים אתכם, חג פסח שמח וכשר. נשיקות. ביי ביי. ביי ביי. נשיקות וביי ביי.